אוכל אוכל לא בריא. אבל אז החכמון הוא יגיד שהוא רוצה כל רגע, באמת כל דבר. אבל הוא לא אמר את זה, אנחנו מדברים על משהו אחר. לא, אני מנסה להביא אותו לאיזה כיוון. עכשיו, מה אני מנסה לומר? כשאתה אומר, אני רוצה להיות בריא, נגיד, מה אתה רוצה? אתה יודע, מה שאני הכי רוצה זה להיות בריא. אוקיי, אבל מה אתה באמת רוצה? פירושו, מה מניע את הרצון להיות בריא, ואת שאר הרצונות, ומה גורם לכך שתרצה להיות בריא יותר משאר הרצונות? זה מה שאתה באמת רוצה. זאת אומרת, אם אתה אומר, תקשיב, אני גם רוצה לדעת שאני אלוהים, ואני גם רוצה למרוח גבינה על הפרוסה, סימן שהם באותו לבל, אמנם זה 90%, זה 98%, וזה 2%, אבל אף אחד מהם הוא לא מניע את השני. זה שאני רוצה לדעת שאני אלוהים, זה לא מניע את זה שאני רוצה למרוח גבינה על הלחם. וזה שאני רוצה למרוח גבינה על הלחם, זה לא השורש של אני רוצה לדעת שאני אלוהים. יש משהו אחר, שהוא מה שאני רוצה, וממנו נובע 2% רוצה לדעת שאני לגבינה, ו-80% על האלוהים. אתה מבין? שאני שואל מה אתה באמת רוצה, הכוונה מה עומד מאחורי כל רצונותיך. אוקיי. אז רגע, אתה הבנת מה הסברתי? כן. מה הבנת? כשאתה שואל את עצמך מה אני רוצה, אתה בעצם שואל את עצמך מה אני רוצה יותר. אבל מה אני רוצה יותר, זה לא מה אני באמת רוצה. כן, יש כאילו שורש לב, שני הדברים, וצריך לדעות מה מניע את מה. אני גם אסביר את ההיגיון של זה. רק את ההיגיון, מה ההיגיון? אז הסברתי לך עוד פעם. אתה קם בבוקר, עכשיו יש לך איזה משהו, זה כמו לבלים כאלה, כמו רמות. עכשיו יש באיזה רמה מסוימת שאתה רוצה משהו ומתוכו נגזרים תתי פעולות. נגיד, אני רוצה לדעת שאני אלוהים ולכן אני הולך לקרוא ספר. ולכן אני פותח את הספר. ולכן אני מסתכל בספר. אוקיי? אבל זה הכל תתים של אני רוצה לדעת שאני אלוהים. עכשיו, אני נגיד רוצה להיות בריא, ולכן מזה נגזרות פעולות. אני רוצה זה, מזה נגזרות פעולות. עכשיו בוא נגיד ניקח את כל הפעולות שאתה עושה, ונצעד צעד אחד אחורה. אז אנחנו, אם ניקח את כל הפעולות שאתה עושה, אנחנו נראה ש-10% מתוכם זה, יש, מובילים למשהו, ו-90% משרתים את הרצון לדעת שאתה אלוהים. אבל בפירמידה צריך להיכנס עוד אחד פנימה. תבין? והרצונות האלה, מאיפה הם נובעים? רוצה להרגיש טוב, שלמות, או לא יודעת. אז קודם כל צריך להבין את זה. כי אם... כן, אני לא מבין את זה. כי אל תגיד אני רוצה לדעת שאני אלוהים, כי זה קשקוש. כן. אתה מבין? אבל כאילו, מי אמר שאני צריך להבין בדיוק מה הרצון שאני רוצה? אתה רוצה למלא אותו, לא? אתה לא צריך כלום. אתה יכול להגיד אני רוצה להגיע לשם. לא, זה כמו שאני לא... שאני לא יודע אותו ו... אני מרגיש שזה מה שאני רוצה. אני מסביר לך משהו שאתה מתא את עצמך. כן. אני מסכים שהרצון הדומיננטי ביותר שלך זה להתעורר, להגיע לירה רוחנית. כן. נניח. מה זה אומר? כשאתה קם בבוקר אתה אומר, טוב, היום אני 90% מהזמן, 99% מהזמן, אני מסכים איתך. כן. אבל זה לא מה שאתה באמת רוצה. עכשיו תגיד, מה זה משנה מה אני באמת רוצה? כי אולי כדאי שתשיג את מה שאתה באמת רוצה. אולי אם תדע מה אתה באמת רוצה, אז תדע בכלל שאתה צריך לפנות ימינה ולא שמאלה. לפעמים אתה רוצה משהו, דוגמה, אתה נגיד רוצה למכור ללקוח את המוצר. ואז אתה עושה לו פרזנטציה, ואז הוא אומר לך, ואז הוא כבר משתכנע, לא חכה, אתה רוצה למכור לו את המוצר. ואז אתה אומר, כדי למכור לו את המוצר אני צריך להכין פרזנטציה. ואז אתה מכין איזה פרזנטציה של שעה. אז אתה בא ללקוח, והוא אחרי 5 דקות כבר הבין שהוא רוצה לקנות את זה, הוא אומר לך, טוב, אני רוצה לקנות. אז אתה אומר, לא, אני צריך לעשות לך פרזנטציה. אל תפריע לי באמצע פרזנטציה. עכשיו, מה זה, מה קרה בעצם? שאתה שכחת מה רצית. אתה אומר, מה זאת אומרת? אני כבר שעה, אני ישבתי חודש להכין את פרזנטציה של שעה, מה הוא מפריע לי באמצע פרזנטציה? רגע, אבל מה שאתה באמת רוצה זה לא את הפרזנטציה, אתה רוצה למכור לו, הוא כבר רצה לקנות. אתה מבין? או לדוגמה יותר גבוה מזה. אתה רצית למכור לו את המוצר, ועשית פרזנטציה של שעה, ואז שהוא בא לקנות, אמרת, רגע, אני בכלל לא רוצה למכור לו, בכלל אויב שלנו, אסור שהוא יקנה את המוצר. עכשיו, אם אתה בראש שלך אומר, רגע, אני צריך לעשות לו את הפרזנטציה, אז אתה עושה לו ואתה חושף את עצמך, אבל אם אתה זוכר, לא, לא, אבל אני לא רוצה את הפרזנטציה, מה שאני באמת רוצה, זה משהו אחר בכלל.
אני גם לא רוצה למכור לו, אני בכלל רוצה שיהיה יותר כסף. אם אני אמכור לו, יהיה פחות כסף, תמיד? ככל שאתה הולך יותר פנימה, לפעמים אתה רואה בכלל צריך ללכת לכיוון אחר. שמה שאני בא לומר, יכול להיות שאתה רצית, יכול להיות לך דוגמה. אתה רצית להרגיש טוב, תמים, אדם תמים, חף מפשע, רצה להרגיש טוב, מה רצה? להרגיש טוב, בקשה כל כך גדולה. ואז, הלכת לשאול מישהו, תגיד לי, איך מרגישים טוב? זאת אומרת, אתה יודע, כדי להרגיש טוב, אתה צריך להתעורר, להיות אלוהים, ועכשיו אתה כבר 90% מהזמן שלך מתמקד באיך להיות אלוהים. אבל אם אתה תזכור, רגע, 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 אבל מה שאני רוצה זה בכלל להרגיש טוב, זה לא להתעורר, ויכול להיות שהרצון שלי להתעורר הוא בכלל מרחיק אותי מזה שאני רוצה להרגיש טוב. הבנת? למה חשוב לדעת מה אתה באמת רוצה? אבל מה זה טוב? זאת השאלה. לא עברת נושא עכשיו, נכון? אל תעבור נושא, לא מדלגים פה. זה לא דילוגי אותיות, זה דילוגי מילים. הרצון הבסיסי יותר הוא להרגיש טוב. רגע, אתה הבנת מה אני אומר? שאלת קודם למה חשוב לדעת מה אתה באמת רוצה. מה התשובה לשאלה הזאת? תבין, אתה עוד פעם מדלג. אל דלג, חכה, תפקס דבר אחד, סגור אותו עניין. מה הבנת? אמרתי שצריך להגיע לשורש. למה? מה אכפת לך? מה אכפת לך? יכול להיות שאתה הולך מכיר לא נכון. כי אתה תמיד צריך לזכור, רגע, מה אני רוצה בסוף? מה בסוף אני רוצה? כי אם לא, אבל אתה כבר הלכת לאיבוד, כבר נכנסת לאיזה משהו, ומשם הלכת ימינה ושמאלה, ובכלל שכחת לאיפה רצית להגיע, והלכת לאיבוד. אתה מבין? ומה עם המטרה המרכזית? יש את זה במשלים, בסיפורים, שאומרים המלך נתן איזה משימה, אבל בדרך הוא עשה מלא פיתויים. עשה לך מקום של אוכל, ומקום של זה, מקום של זה, מקום של זה, כדי לראות מי זוכר את המשימה, ומי חשוב לו יותר הדענות שבדרך. אז בשעה 7 סגרו. רגע, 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 אבל לא הספקתי. אמרו לו, היית צריך לזכור, מה עשית בדרך? הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל אני רוצה ליהנות. טוב, אז שער בדרך. זה בדיוק מי שכתבה גם כן על העניין הזה. שזה לראות מה הדרך, אז זה לא עושה לדעת. נכון. אז אל תתלונן, למה לא למדת בדרך? אני רוצה בעצם להחזיר אותך לכיתה א'. לכיתה א', הבסיס. מה אני רוצה, מה זה טוב, מה זה רע, מה זה זה. אז אמרתי, אלוהים, זה הכל מילים נחמדות ליצירת דרמה מעניינת. אתה מבין? אבל אם אתה רוצה שנעשה פה דברים מעניינים, אני יכול לספר לך מלא סיפורים מעניינים, אבל אז יישאר בגדר סיפורים מעניינים. אני כן יענה לך על השאלות אלוהים, לא אלוהים, כן אלוהים, כשזה באמת מה שתרצה. זאת אומרת, אתה יודע, זה הדבר, אין בלתו. כאילו, עכשיו, כשבאמת תרצה את זה, נסביר לך. אז מי שבאמת רוצה את זה, לא אוכל? כאילו... לא, אני אסביר לך. זה לא נכון מה שאמרתי. מה זאת אומרת, מה שבאמת תרצה? לא, מה הכוונה, כשזה מה שבאמת תרצה? הכוונה היא, כשזה מה שיעמוד בדרכך, אני אסביר לך, אבל אתה עוד לא יודע מה אתה רוצה בכלל. תקשיב. כשאני כתבתי, תקשיב, הספר הזה קוראים לו להיות אלוהים. עכשיו, להיות אלוהים זה שם. אבל המטרה היא זה לא להיות אלוהים, זה רק שם. כשאני אומר למישהו, בוא תהיה אלוהים, אני לא מתכוון בוא תהיה אלוהים. מה זה איתנו שיהיה אלוהים? אם הוא יהיה אלוהים, הוא גם ימבואס. הנה, הוא יברת העולם. מרוב שימום, הוא כל הזמן גם יחליף את זה. בסדר? הוא לא מרוצה, גם הוא, מה זה נתן? תהיה אלוהים זה בעצם שם קוד למשהו אחר. עכשיו, שתרצה את המשהו אחר, אתה גם תבין איך להיות אלוהים. להיות אלוהים זה משהו אחר בכלל. אני כמו שלמות, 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 שלמות. מה זה שלמות? מי אמר לך שיש שלמות? כי סיפרו לך שיש שלמות. מי אמר לך שיש שלמות? ומי אמר ששלמות זה טוב? אני רוצה את זה, אני לא יודע אם יש. להרגיש לא מוגבל, להיות לא מוגבל. רגע, אתה רוצה את זה, ואתה לא יודע אם יש. אז תבדוק אם יש. אז תגיד, אני רוצה לבדוק אם יש. אני רוצה את זה. לא, אמרת אני רוצה את זה. למה אמרת אני רוצה לבדוק אם יש? יש, אני רוצה לקנות לחם, ויש, אני רוצה לבדוק אם יש לחם. זה לא משנה לי. זאת אומרת... זה מאוד משנה, זה מאוד משנה. מה? אתה לא מבין את ההבדל? מה? יש, אני שונא את עצמי, ובא לי להגיד שיש, ובא לי לרצות את זה גם אם אין. ולמה זה נקרא שונא את עצמי? כי אני מאמין את עצמי סתם. יש, אני אוהב את עצמי, סקרן, אבל בוא נראה אם יש, אם יש, אני אבדוק אם אני רוצה. אין לי מסל, כאילו אני מנסה לבדוק את זה כל מיני, אני איך לאמת משהו שאני לא יודע עדיין. אם אין לך איך לאמת, אז מה אתה מתייחס לזה כאל אמת מוחלטת? איך אתה כבר מגדיר את זה כמטרה, אם אתה עוד לא יודע שזה קיים בכלל? אתה יודע למה אתה לא מצליח להגיע להערה? כי אין דבר כזה. אתה מבין? זאת גם יכול להיות. יכול להגיד לך, נגיד לדוגמה, אני אתן לך כיסא עגול,
נגיד שולחן עגול, ואני אגיד לך, תעמוד ליד השפיץ של השולחן, עכשיו תחיל לחפש אותו. חפש, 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 ותאף אומר, אני רוצה למצוא את השפיץ של השולחן, איפה השפיץ זה לעמוד, אבל הוא עגול, אין שפיץ. לא, חפש, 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 40 שנה מחפש. הוא אומר, מה אתה מחפש? מה זאת אומרת? אמרו לי שיש פה שפיץ, אני מאמין שיש שפיץ, ואני רוצה למצוא את השפיץ ולעמוד שם. הוא אומר, תקשיב, מי הם המחפש השפיץ? תשאל. לא, מה זאת אומרת? איך אני יכול לבדוק? אני מחפש השפיץ. לא, קודם כל תבדוק האם יש, האם אני בכלל רוצה את זה, ואז תצעד. אולי עד היום אתה לא מצליח להגיע בגלל שאין כזה בכלל. היו לי חוויות וכל מיני זיהויים. אז תגיד שאתה רוצה את החוויות שהיו לך, אל תספר לי שאתה רוצה להיות אלוהים. תגיד, תקשיב, פעם מי שהתחילה איתי הרגשתי טוב, אני רוצה להרגיש ככה טוב. אל תספר לי סיפורים שאתה רוצה את אלוהים. מה קשור לאלוהים בכלל? אני לא מדבר על חוויות כאלה, אני מדבר על חוויות. לא משנה, הייתה לך פעם חוויה שאליהו הנביא התגלה אליך והרגשת משהו. תגיד, אני רוצה חוויה כמו שהיה לי שם. זה הכל, מה אתה מספר לי אלוהים והערה? אני רוצה, כי היו לי המון חוויות וזה הפסיק לספק אותי. אז תגיד, אני רוצה חוויות שיספקו אותי. תגיד את האמת, מה אתה מסבך? לא רוצה חוויות שיספקו אותי. וזה מה שאמרת עכשיו. אמרתו לי חוויות שלא סיפקו אותי. לא, אמרתי שהחוויות האלה גרמו לי להאמין עוד יותר שזה קיים. שמה קיים? שיש משהו, שיש הערה, שיש... מה קיים? מה זה קשור להערה? מה זה הערה בכלל? דיברתי על זה כביסוס. מה ביסוס? תקשיב, תקשיב, זה שיש לך רגל זה, אתה מבין? דבר איתי על דברים שאתה מבין אותם כמו שאתה מבין שיש לך רגל. לא יודע אם יש לי רגל. אוקיי, אז מה אמרתי? דבר איתי... כן, אתה לא מבין, אבל אם מישהו ייקח פטיש וידפוק, הוא יהיה לרגל שלי, הרגל שלי. לא מבין. לא מבין מי אני, לא מבין אם יש פה רגל, אבל אם עכשיו הוא יראה את האבן נופלת, או מה שאתה אומר, זה רגל שלי, שלא יקרה במכה. אני אומר את זה, אני צועק. עוד פעם אתה מתחכם, נכון? אתה יודע שאתה מתחכם, אתה יודע שאתה יודע שאתה לא מרגיש את מה שאתה אומר. לא, אני יודע שאני חוקר את זה, עוד פעם, אתה חוקר את זה, לא אתה חוקר את זה, עכשיו בזמן אמת, בחיי יום יום, מה חוקר את זה, חוקר את זה. עכשיו אם תדפוק לי, אם פטיש ברגל... לא תצעק. תגיד, זה לא רגל שלי. אז זה אתה. אני אמרתי משהו אחר. אמרתי, תגיד לי רק דברים שברורים לך, כמו שברור לך שיש פה קיר. זה שיש קיר ברור לך, זה שהקדשת טוב יום אחד, זה ברור לך, זה שיום אחד הפסקת להרגיש טוב, זה ברור לך, זה שחלט שאתה רוצה להרגיש יותר טוב, זה ברור לך. דבר ברמה הזאת. אל תלביש לי מילים. שאתה לא, שמישהו אחר שם לך אותם בפה. לא כל הדברים שאמרו פה. מה? מה שחזרת עליו עכשיו, לא כל הדברים. לא, אבל תגיד דברים, אל תשתמש במושגים שהם לא אותנטיים. אתה צריך להיצמד, זה בקבלה נקרא, הכתבים האותנטיים. אתה מכיר את המושג הזה? יש מושג, אז אני אסביר לך. בקבלה מסבירים, ואתה צריך להיצמד לכתבים האותנטיים. תהיה אותנטי. תדבר בשם עצמך. כשאתה אומר אני רוצה, אני רעב, זה אותנטי, יחסית. כשאתה אומר כואב לי הרגל, זה יחסית אותנטי. כשאתה אומר אני רוצה להגיע להערה, זה לא מילים שלך. זה מישהו הכניס לך את המילים האלה. אתה לא יודע מה זה הערה בכלל, מה אתה רוצה? אתה אומר רגל מבין. או, זה קוראים לו רגל, הרגל הזה זה נקרא חולה, אני לא רוצה רגל חולה. זה מבין, זה הכל. דבר הכי פשוט, הכי זה, אל תצבח אותי, אני רוצה להגיע להערה. אין לי מושג מה זה הערה, איך זה הערה, למה... אה, ואני רוצה להגיע לשם. מה אתה עובד על עצמך? דבר, תהיה הכי אמיתי. אז אל תגיד לי שאתה רוצה להגיע להערה. אבל מה זה הערה? אני רוצה משהו שאני לא יודע מה. אז תגיד, אני רוצה משהו שאני לא יודע מה. מה אתה רוצה? זה יותר אמיתי, מה להגיד, אני רוצה הערה. בסדר, מקובל. אני רוצה... מה מקובל? הנה, איפה מקובל. מה מקובל? שמה? שזה יותר מותן, להגיד, אני רוצה משהו שאני לא יודע מה. ואנשים מכנים אותו... אנשים שחנו אותו איך שבא להם, מה אתה רוצה? משהו שאני לא יודע מה. יש משהו שאתה רוצה שאתה לא יודע מה. אבל אני כן יודע שזה הדבר הכי שלם שאפשר... אותו אתה מקשקש, איך אתה יודע שהוא הכי שלם? אתה לא יודע מה, איך אתה יודע שהוא הכי שלם? הנה, אל תהיה איזה, כאילו, אתה יודע, תשמור על הכבוד של עצמך. אמרת, יש משהו שאני רוצה אותו ואני לא יודע מה הוא. אמרת, יש משהו שאתה רוצה אותו ואתה לא יודע מה הוא. ועכשיו אתה אומר, אבל אני יודע שהוא הכי טוב. מה אתה יודע שהוא הכי טוב אם אתה לא יודע מה הוא? אתה חייב לסדר, אתה תקשיב, אין לך סדר במחשבות. אתה לא, אתה... משהו פה דפוק. אוקיי. מה הבנת? אני מסביר לך, הראש שלך חושב בצורה לא מסודרת. אתה משגע את עצמך. אתה מערבב תקווה עם אמונה, עם רצון, עם משאלה, עם פנטזיה, עם תסכול. אתה מערבב אותם ביחד ויוצא לך מה שקיבלת עכשיו. אוקיי.
מה האמת? מה אתה רוצה? מה הבנת מה שסברתי עד עכשיו? הוא לא אומר, אתה רוצה להגיע להערה? תתחיל להגיד את האמת, תגיד את האמת כפי מה שהיא, אל תסבך את הדברים, מה אתה מסבך אותם כל הזמן? אתה מסבך אותם, אתה מסבך אותם בזה שאתה מתעתע. זאת אומרת, אני לא יודע מה זה, אבל אני יודע שזה טוב. זה לא... אני מאמין שזה... או, הנה, התקדמנו. אז תגיד, אני רוצה משהו, אז בוא נתחיל לך, מה אתה רוצה? אני רוצה הערה. מה אתה רוצה? הערה? כן. מה זה איתך? אני מאמין שזה... אתה רוצה הערה? יש פה פנס, תעמוד ליד הפנס, תקבל הערה. הוא מעיר אותך. מה זה הערה? תסביר לי מה זה הערה. תקשיב, אמרת אני רוצה, אני מחלק הערות, אבל רק למי שמסביר לי מה זה הערה. תסביר לי מה זה הערה, אני אתן לך אותה. זה המבחן. זה המבחן הכניסה להערה, ולהסביר מה, מה זה הערה. תסביר לי מה זה הערה, אני אתן לך. מה שאתה רוצה, תסביר. מה זה הערה? רבי נחמן אמר פעם, הצדיק, אצלו זה מחלקת אבדות. הוא אומר, כל אחד הלך לו משהו לאיבוד, והצדיק קודם כל מוצא את מה שהלך לו לאיבוד, ואחר כך הוא מחפש מה הלך לך לאיבוד, אבל לא ייתן לך את זה. אתה תבוא תבקש, אז הוא יודע שהוא יודע שזה שלך. הוא רואה, הנה כתוב את השם שלו, אבל לא ייתן לך. הוא קודם כל יבדוק שאתה לא גנב. הוא יבדוק, רגע, הוא משקר, בוא נראה אם זה שלו, בוא נראה אם הוא ראוי לקבל את זה. הוא ישאל אותך, תחקר אותך וזה וזה, בואו הוא ישתכנע שאתה באמת רוצה את זה, ויגיד לך, הנה כך. תבין, אבל אם אתה אומר, תראה, אתה יודע, אני באתי בטיול, תראה, יש לבדוק אם יש, אם לא, אני ממשיך, תגיד לך, תמשיך, תמשיך. שאתה תרצה, אני אתן לך. תבין, עושים לך תחקורים. הם מתחקרים לך, תסביר לי, אתה אומר, אני רוצה הערה. הנה, כך, הערה, כך, הנה, כך. אבל לפני שאני אתן לך... אני תתפלא, תתפלא. אני יכול לתת, נראה אם אתה יכול לבקש. תגיד שעכשיו, אני אתן לך דוגמה, אתה עכשיו בא למחלקת עבודות, זאת אומרת, הלך לי משהו לאיבוד, אתם יכולים להביא לי אותו? אני אומר לך, מה הלך לך לאיבוד? קוראים לזה הערה. מה זה, מה זה, איך זה נראה? מה זה, אני מחפש פה במחסן, איפה, מה זה, מה זה אומר הערה? כשאתה אומר, אני רוצה להגיע להערה, מה אתה מתכוון? חופש מוחלט. חופש מוחלט. אז תעשה טובה לאנושות, מה? והערה פירושו, חופש מוחלט, פלוס ידיעה שאתה אלוהים, פלוס מה יש ברשימה? אני חושב שזה שקול. לא, אז שנייה. אם זה פלוס, אז הערה, זה פלוס זה. ואם זה שקול, אז למה אתה חוזר על עצמך? לא, כי אני קודם לא, אז אתה צריך לדייק. כי קודם אמרתי לך, תקשיב, שאלתי אותך מה זה הערה, אמרת חופש מוחלט, ואז התחלתי להגיד לך, אז תגיד שאתה רוצה חופש מוחלט, ואז אתה אמרת, לא, זה לא רק חופש מוחלט, זה גם לדעת שאתה אלוהים. זאת אומרת, אתה מניח, זה שני דברים שונים. אז זה לך טוב, אז הערה זה פלוס זה. לא, זה לא שני דברים שונים, זה אותו דבר. אתה שם לב איך אתה עובד על עצמך. אתה לא מסודר בראש. מה אתה רוצה? תסביר לי. הערה, מה זה הערה? תסביר, מה זה הערה? תסביר לי מה אמרתי עכשיו. על מה שהיה פה, בחופש פלוס לדעת שאתה אלוהים. פעם אחת תגיע ליום שכשתוציא מילה מפה, תבין למה אתה מתכוון. שאני לא מסודר. לא, אבל הבאתי לך דוגמה, אבל הבאתי לך דוגמה. מה זה התבטא? אני אשאל אותך מה זה הערה, ומה ענית לי? שאני לא סגור לזה אם זה פלוס או שיש שקולים, חופש מוחלט. לא, אבל זה יותר גרוע מזה. כשאתה אמרת לי שזה חופש, אז מה רציתי להגיד לך? אתה אמרת, שאלת לך מה זה הערה, מה ענית לי? אני שאלתי אותך מה זה הערה, מה ענית לי? חופש מוחלט. ואז מה רציתי להגיד לך? לא, ואז מה רציתי להגיד לך? אז תגיד שאתה רוצה. כן, חופש מוחלט. ואז מה אמרת לי? לא, אני לא יכול להגיד שאני רוצה חופש מוחלט. מה פתאום? זה לא מספק אותי חופש מוחלט. אני רוצה... אני מפרש את המושגים האלה. זה מה שאתה אמרת. אמרת את זה או לא אמרת את זה? לא אכפת לי, שום מעניין. אמרת.